שעון קוקייה לחדר ילדים, לבית, למטבח, למשרדים. אצלנו בנתניה בעולי הגרדום 16, טלפון 050-5646-014. כמובן אפשר להלמיך ולהגביה את הווליום של הקוקייה. הקוקייה מצייצת, כפי שאתם רואים, לפי השעה ביום, שעה 12, 12 ציוצים, שעה 11, 11 ציוצים וכו' וכו'. כמובן לשעון יש מנגנון שקט ויש לו גם הפסקת לילה אוטומטית. הקוקייה אינה מצייצת בין 11 בלילה ל-6 בבוקר.